שלום אנשים, כאן PC גיימינג איתכם, ואנחנו בערוץ החדש. כן, בערוץ החדש, ואני מצטער שאני לא מצלם כאן עם השותפים שלי. הם לא יכלו. פדיה דבר ראשון עובד על האינטרו שלנו, שאנחנו נעלה עוד מעט לערוץ. אנחנו נצלם כל מיני משחקים. אני פעם הבאה, הסרטון הבא יהיה אולי, אנחנו נשאל כל אחד איזה סרטונים הוא יצלם, ואני אצלם דבר ראשון. אני ופדיה נערוך סדרה כזאת, משחק השבוע, כמו שהיה בערוץ הישן שלי, ואנחנו נשחק בכל מיני משחקים. אז אנחנו עדיין לא קבענו איזה משחק לקבוע שנשחק בו תמיד. ואני רק רוצה להגיד לכם שהערוץ החדש סוף סוף עולה. כן, אני מעלה אותו עכשיו לערוץ, את הסרטון הזה לערוץ. בערוץ הישן אני אשלח כתובת, ויאללה.